מודל ה-ESLM, אנחנו מדברים על אבטלה, משק סגור, הנחות המודל ש-C, הצריכה הפרטית תלויה רק בהכנסה הפנויה, יש אפשרות שהצריכה הפרטית תהיה תלויה גם בשער ריבית, ואז זה משנה את התוצאות. אנחנו מניחים שההשקעות תלויות רק בשער ריבית, יש מצב שההשקעות יהיו תלויות גם בתוצר, ואז גם זה ישנה את התוצאות, ו-G קבוע ו-T קבוע, כלומר מיסים והוצאות ממשלתיות קבועות. אז אלה ההנחות הראשונות שלנו, אז בואו נראה מה קורה לנו במצב הזה, כשיש לנו נניח מודל ה-ESLM במצב של משק הרחבה פיסקלית, אוקיי? אז יש לנו הרחבה פיסקלית במצב של אבטלה, אז זה IS ו-LM, ואנחנו מדברים על R, Y והרחבה פיסקלית. הרחבה פיסקלית, מה זה אומר? יכול להיות לנו כמה אפשרויות בהרחבה פיסקלית, שזה למעשה איך אנחנו גורמים לגידול בהוצאה הממשלתית. האם על ידי הפחתת מיסים, או על ידי גידול בג'י, או על ידי שמירה בתקציב מאוזן. אז כל אפשרות כזו מביאה לנו תוצאות אחרות. אז בוא נניח שהרחבה פיסקלית, שאנחנו מגבילים את ג'י ללא שינוי ב-T, אוקיי? כלומר, גירעון ממשלתי. אנחנו מגבילים את ההוצאה הממשלתית, אבל משאירים באותה רמה את רמת המס, ואז יש לנו למעשה גידול בגירעון הממשלתי. בואו נראה מה קורה במודל ה-ESLM לכל התוצאות. אז בשלב ראשון, כשאנחנו עושים הרחבה פיסקלית, עקומת ה-IS זזה ימינה, IS1, ואז התוצאה של שיווי משקל, שאנחנו מקבלים ריבית יותר גבוהה, ותוצר, רמת תוצר גבוהה יותר. עוברים מנקודה A לנקודה B. זאת אומרת שהרחבה פיסקלית במצב של אבטלה, מביאה לנו לגידול בתוצר של המשק, אוקיי? אז איך אנחנו מתארים את התהליך הזה? אם אנחנו רוצים לתאר אותו כמו שאנחנו מכירים, אז יש לנו את המצב הבא. אני אתאר את כל התהליך שקורה לנו כאן. יש לנו גידול ב-G, G גדל, גורם לכך שעקומת ה-IS זזה ימינה, זה גורם לכך ש-G גדל, הביקוש לתוצר גדל, התוצר גדל, כשהתוצר גדל, הביקוש לכסף גדל, אוקיי? אז זה תוצר גדל, זה במישור של התוצר, במישור של המדיניות של שוק הכסף, אנחנו יכולים לראות את המצב הבא, אז אם זה שוק הכסף, זה היה הביקוש לכסף, L, Y0, M חלקי P, וזה שער ריבית שמתאים לשיווי משקל התחלתי, אז מה קורה לנו לעלייה של שער הריבית? עלייה של שער הריבית זה כתוצאה מזה שהתוצר גדל, נכון? אז L, Y1. אז מה קרה לנו? על אותה רמה של יתרות ריאליות, יש לנו עלייה של שער הריבית, אוקיי? אז בשוק הכסף, גידול ב-Y גורם לכך שהביקוש לכסף גדל, ועקומת L זזה ימינה, R עולה. אז מה יש לנו? גידול ב-G גורם לכך ש-Y גדל, וגם שער ריבית עולה, אוקיי? אז זה הרחבה פיסקלית. הרחבה פיסקלית גורמת לעלייה של התוצר במשק ולעליית שער ריבית, מה שנקרא דחיקה של השקעות. אם אני עושה דוח מקורות ושימושים,
אז במשק סגור, דוח מקורות ושימושים ייראה ככה, Y, C, G ו-I. אז מה קורה ל-Y? גדל. נכון? התוצר גדל. מה קורה לצריכה הפרטית? הצריכה הפרטית גדלה. מדוע הצריכה הפרטית גדלה? כי Y גדל, Y פחות T. Y גדל, T נשאר קבוע, אז ההכנסה הפנויה עולה. מה קורה ל-G? G גדל, כי הכל התחלנו מהעלייה של G. ואז יש לנו עכשיו את ההשקעות. מה קורה להשקעות במשק? יורד, בגלל הריבית. הן קטנות, כי הריבית עולה. כשהריבית עולה, ההשקעות במשק יורדות. אז זה התוצאה של הרחבה פיסקלית במודל הזה. זה דוח מקורות ושימושים, ואם אני אעשה דוח חיוויון, בדוח חיוויון של משק סגור, אז יש לי SP, יש לי SG, ויש לי SB, ויש לי פה I. אז אני יודע שההשקעות במשק קטנות, לכן התוצאה פה, אם זה קטן, גם זה חייב לקטות. בואו נראה מה גורם. SB, תמיד אנחנו... נכון, שווה לאפס, לא. זה כאילו לא השתנה, זה ביזנס, זה הרווחים שלא חולקו. SG, מה קורה ל-SG? מה הוא? החיסכון יורד, לא? נכון מאוד, החיסכון הממשלתי קטן, למה? כי הגדלנו את G והשארנו את T קבוע, אז עכשיו, אם זה יורד, מה קורה ל-SP? שימו לב, הכנסה פנויה עולה. אז מה בהכרח קורה ל-SP? עולה. נכון, למה? כי ההכנסה פנויה עולה, אם צריכה פרטית עולה, אז גם החיסכון האישי עולה. אז למה בכל זאת אני יודע שזה יורד? כי הירידה של החיסכון הממשלתי גדולה מהעלייה של החיסכון האישי, אוקיי? כי אני יודע שבסך הכל ההשקעות במשק יורדות. ההשקעות במשק יורדות כי הריבית עלתה. אז לכן, מכאן אני מסיק ש... הירידה ב-SG גדולה מהעלייה ב-SP, אז אני גם יכול להגיד שהחיסכון הלאומי במשק קטן. אוקיי, אז התוצאה שחיסכון לאומי קטן. כי מה אנחנו יודעים בשיווי משקל? שחיסכון שווה להשקעה. זה נכון לגבי משק סגור. כמו שאמרתי, במשק פתוח, כשיש לנו השפעות של משק פתוח, ייצוא, יבוא, שערי חליפין, את זה לומדים במודל של ISLM, משק פתוח, ואז רואים גם השפעות אחרות של המודל הזה. אוקיי? אז זה היה תוצאה של הרחבה פיסקלית, שימו לב, כשהיא ממומנת באמצעות גירעון ממשלתי.